מדיטציית העץ הגדול ביותר בעולם, מאת מלי כוכב. אז בואו ניקח 3 נשימות עמוקות אל תוך הבטן, נכניס אוויר דרך האף ונוציא דרך הפה. נשים לב לנשימה, נרפה את כל הגוף, את הרגליים, את הידיים, את הכתפיים, את הבטן, את הלסת, את כל הפנים. הכל רפוי לגמרי. ועכשיו תדמיינו שאתם נמצאים בשדה גדול. השמש זורחת בשמיים כחולים, נעים לכם, ואתם מרגישים נהדר במקום הזה. כעת דמו את עצמכם לגזע של עץ. גזע עצום בגודלו. שילחו והצמיחו שורשים אל תוך האדמה. השורשים ממשיכים להסתעף ולהתפשט במהירות עמוק פנימה לבטן האדמה. השורשים ממשיכים להתפתח סביב סביב לקוטר רחב גם כלפי מעלה. תמשיכו לשלוח ולהצמיח ענפים ענקיים, מהם מתפתחים עוד ועוד ענפים. זהו העץ הגדול ביותר בעולם שיוצא מתוככם. בשום מקום אין עץ גדול ממנו. הצמיחו לו עכשיו עלים ופרחים. וכעת, משהגעתם לגודל מקסימלי, הרגישו כיצד כל העלים, הענפים, הגזע והשורשים חלולים. בקשו את עזרת הבורא. בקשו שיזרים דרככם אור, את אורו המרפא והמתאר, את אורו העצום דרך הענפים, הגזע והשורשים החלולים. ועכשיו שלחו גלים של אור אל בטן האדמה. הרגישו את הזרימה העצומה שעוברת דרככם. תראו איך היא שוטפת את כל מה שאינכם צריכים מתוככם, ומשאירה אתכם מתוארים ונקיים. כל מה שמיותר משתחרר החוצה. הגבירו את ההזרמה דרככם פי 100. ושוב, הגבירו שוב פי 100. ואפשרו לכם זרימה עד שהתהליך ייחלש ויסתיים מעצמו. הזרמת האנרגיה מאור הבורא מנקה אתכם מכעסים, מסיפורים, מכל האמונות המגבילות שאספתם לגבי כסף ותקשור. היא מנקה אתכם מכאבים, מאכזבות ומטראומות שונות. עכשיו תרשו לעצמכם להרגיש את העוצמה האדירה שלכם, בהיותכם העץ הגדול ביותר בעולם. תרגישו כיצד אתם מחוברים אל עם האדמה, כיצד ראשכם מגיע עד לשמיים. אתם מוקפים באוויר צלול ביותר. תרגישו כמה נעים לכם להתחמם בחום השמש, וספגו אותו אל תוככם. תנו לגשם לרדת עליכם, ושתו מן המים. עכשיו תחושו את השלמות שבהיותכם
מחוברים ליקום באופן המושלם ביותר. אתם חלק בלתי נפרד ממנו. תודו על האפשרות להתנקות מכל הסיפורים שסיפרתם לעצמכם בעבר ולשטוף את כל הטראומות מהגוף בכל גיל שהגעתם לפה. השאירו את העץ שתול בשדה, ועוד רגע ממש אתם תחזרו לכאן. אבל הפעם אתם תביאו איתכם את כל הרגשות הטובים שהתמלאתם בהם. תרגישו איך האיזון, השלווה, התואר, הרוגע, השקט הפנימי, השמחה, האושר, ממלאים אתכם בכל תא ותא בגוף. אנרגיה של אהבה מתפשטת מכפות הרגליים ועולה במעלה הגוף עד לראש. ואתם בהוקרה והודיה עמוקה על היכולת להתחבר שוב לאמא האדמה, להתקרקע, ועם זאת להתחבר בצורה ישירה לבורא עולם שמזרים דרככם את כל השפע, השמחה והאושר שמגיע לכם. עד כאן הייתי מלי כוכב, מנטורית להגשמת חלומות. מאחלת לכם שפע רוחני וגשמי. ועכשיו, קחו נשימה עמוקה, ובזמנכם אפשר לפתוח עיניים ולהיות בהודיה על הטוב. היו ברוכים.